שלום חברים, ערב טוב לכולם. אני רוצה לראות לכם משהו ממש מגניב. הרבה שאלו אותי על המשפט המדהים של אבא שלי. הוא אמר את זה אחרת, אני פשוט בתור עורכת תוכן, אני שיניתי את זה, והפכתי את זה לפתגם ממש ממש מגניב. כאילו, אתם מוזמנים להשתמש בזה ולהפיץ את זה, כי זה משפט שנתן לי הכי הרבה כוח בחיים. אבא, אם אתה שומע את זה, אני אוהבת אותך. אז אני רוצה להראות לכם איך אתם יכולים לעשות ציטוטים ממש מגניבים, להפוך את זה לתמונות, והכל בחינם, אתם לא צריכים עורך. שימו לב, נגיד אני רוצה לעשות דבר כזה, אני לוקחת פתגם הכי רגיל, אני לוקחת... אני אוהבת את החיים, לא לוותר על שום הזדמנות שתיקרה בדרכי, אוקיי? זה משפט זה יהודית הורוביץ. זה משפט שלי, זה משפט שאני חוזרת עליו. אז שימו לב, עיצוב מאוד מאוד פשוט. אפשר גם משהו מוכן, סבבה? אם זה מבטא את זה. לא, זה אהבתי יותר. אוקיי. לקחתי את זה. קצת עיצוב. אוקיי, סבבה? אני רוצה עכשיו להפוך את זה לתמונה. מה אני עושה? שימו לב. אתם יש לכם את זה בעברית, לי יש באנגלית. אני הולכת ל-save as. אתם ראיתם מה עשיתי? אני הולכת עכשיו לשמור. אני עושה save as. הולכת, שומרת את זה בדסקופ או איפה שאפשר. ושורת הסוד היא פה. זה. הולכת לכאן, הופכת את זה ל-JPEG. עושה save. אני יכולה לעשות את זה בתיקייה, אני יכולה לעשות את זה רגיל, אני בוחרת את זה ברגיל. שימו לב איזה קול. יש לי עכשיו חתיכת פתגם שאני לא צריכה לעשות את זה בתור פוסט, אלא בתור תמונה. גם זה מאוד נוח לי שאני מפיצה בדברים חינמים וכאלה.